אהלן, אני עומרי פלד מקרוספיט הרצליה, והיום נכיר לכם את סינדי. סינדי הוא הגרסה האירובית של קרוספיט. מקסימום מחזורים ב-20 דקות של 5 עליות מתח, 10 שכיבות צמיחה ו-15 סקווטים. עם התרגיל הזה תעזור לנו ג'ואנה. מוכנה? לא. לא נורא, צאי לדרך. באימון כמו סינדי העניין הוא הספק. מקסימום עבודה בזמן נתון. עליות המתח יכולות להתבצע בכל רוחב או צורת אחיזה, עם או בלי תנופה. כל עוד בשיא התנועה עברתם את המתח עם הסנטר, ובדרך למטה יישרתם את המרפקים. בשכיבות צמיחה, להקפיד על מגע מלא של הגוף עם הרצפה, וישור מלא של המרפקים בעלייה. כל הגוף עובד כיחידה אחת. בסקווטים אנחנו רוצים שהישבן ירד נמוך מגובה הברכיים, ובעלייה להביא לפשיטה מלאה של הערך. שמרו את המשקל על העקבים לשמירה על שיווי משקל מקסימלי. וזאת הייתה סינדי. ג'ו, איך היה התרגיל? קל. רוצה לעשות אותם? בוא. בואי. יאללה, בוא. בואי.